שלוש פעמים בשבוע יחיה נער מבן ג'אלה עובר את המחסום בדרך לטיפולי דיאליזה, מחכה לנס שמישהו יתרום לו כליה. בימים הרבים בהם היה מאושפז, הוא התאהב בשירים של אבי אילסון, זמר חרדי. עכשיו הם גם נפגשו. הכתבה של אורי איזק. שלוש פעמים בשבוע יחיה מסלמה, בן ה-14, עובר לבדו את מחסום 300 הסמוך לבית לחם, אל בית החולים שערי צדק בירושלים, כדי להגיע לטיפול דיאליזה. סלאם עליכום יא יחיה, כיף אלחאל? שו אחבארכ? אלחמדוליללה, כיף אלחאל? والله عايشين كيف الوضع؟ כמו שאומרים בעברית, מרחבא לדייט. شو راح نسوي اليوم؟ اليوم عندنا كثير فعاليات. انا بعرف انه عندك كثير اسئله وانا عندي كثير فعاليات وراح يكون يوم حلو ويوم كسوم. במהלך השהות הארוכה בבית החולים, יחיה, שמאוד אוהב מוזיקה, שמע את השיר "תן לי אור" של הזמר החרדי אבי אילסון, ושאב ממנו כוחות להמשיך להיות אופטימי. אני, האמת, ילד שאוהב יותר להיכנס בעניינים, לדעת מי זה. השיר שלו מדבר על מהלך החיים שלי. כשהעמותה פנתה אליי על הסיפור הזה, הייתי בטוח שעובדים עליי לרגע, כי זה משהו שבאמת, גם אני כזמר לא באמת יכול לדמיין כזה סיטואציה. עמותת תקווה ומרפא החליטה להגשים ליחיה את החלום ולהפגיש אותו, נער מבית ג'אלה, עם זמר חרדי מפתח תקווה. שיר ביחד היום? בעזרת השם. נגשים לך חלום, אני שמח להיות. נקפיץ את השגרה. איזה מלך. יאללה, ברוך הבא למחלקה שלנו. זה המחלקת דיאליזה? כן, אבי. פה אני חצי החיים שלי, 14 שנה אני פה. וואו. ופה אני כואב. יחיה הוא בחור מאוד מוכשר, הוא רב כישרונות, כולל במוזיקה, והוא בחר את החיבור הזה לזמר החסידי. החלום שלי שיהיה לי זמר גדול ויהיה לי את המקצוע שלי, וגם שיהיה לי כליה, השתלה, שזה גם יכול להציל חיים. יחיה, אפשר לזרוק עליך ככה? לא. אתה יודע, בעלייה לתורה, בעלייה לתורה אצל היהודים עושים. את החלום הראשון יחיה ככל הנראה יגשים, אבל את החלום השני, לקבל כליה ולהבריא, למרבה הצער יהיה קשה הרבה יותר להשיג. הוא עדיין פה, כי הוא בעצם הוא לא על רשימת ההשתלות, הוא ילד מהרשות הפלסטינאית. אין שום באופק תקווה להשתלה, לעומת החברים שלו שכן מגיעים למחלקה, שהם כן בעצם מועמדים בתור להשתלת כליה. ופה רק אם יבקום איזה אלטוריסט והחליט לתרום לו כליה, רק כך הוא בעצם יוכל לעבור השתלת כליה. אז בינתיים בין הדיאליזות בבית החולים הוא עובד במרץ עם אילסון, והשניים אפילו תרגמו כמה מילים מהשיר לערבית. מוזיקה היא יכולה לחבר בין כל בן אדם. אם אני יהודי, אז אני יכול גם לשיר ביהודי, ויכול להיות שגם אבי, אם היה ערבי, יאהב אותי. ואם אבי גם יהודי... אני אוהב אותך גם ככה. ותמיד באמונה שלמה. כי יש אנשים שאומרים, אתה מוסלם, איך אתה שר ליהודי? אני אומר, לא עדיתה מחליטה למי לשיר ולמי לא. אני המחליט, זה לא הדת שלי. הדת שלי היא במוח שלי ובלב שלי. נור! מזרח תיכון חדש.